ברוכים הבאים לפודקאסט הכוח לבחור, שמזכיר לנו כמה כוח יש לנו לבחור בכל רגע נתון ובכל תחום. אני זיווה בקרמן, מטפלת CBT, מדריכת הורים, ונמצאת איתי היום חן קדוש נייס, מייסדת גישת בתכלס הורים. נכון. כמו שאמרת, הילדים לומדים ממה שאנחנו עושים. זה אני מאוד מסכימה. לפני כמה זמן אגם הכינה פסטה, והיא רצתה לקחת את הפסטה מהסיר ולרדת מהשרפרף ולשפוך את זה במסננת. ואז בעלי מתן אמר לה, לא, אל תרדי עם הסיר, זה מסוכן, לא. בקיצור, יצא שהוא הרים עליה את הכל, ואז היא אמרה לו, אבא, אם אתה כועס, שתצא החוצה מהדלת ותיקח נשימה עמוקה ותרגע. היא הייתה בת 5, יש לה 6 עוד שנייה וחצי. מדהים. עכשיו, היא לא המציאה את זה, היא עשתה את זה, כי זה מה שהיא רואה, שעושים. עכשיו, יש מלא דרכים לעשות את זה. לפעמים אני אומרת, אני צריכה שנייה לאסוף את עצמי, לפעמים אני ממש מולה נושמת עמוק, ולפעמים אני אומרת, תקשיבו, אני צריכה שנייה לצאת מהסיטואציה. אני יודעת שזה לא הוויסות הרגשי הכי מדויק שיש, ואני אומרת את זה, אני צריכה רגע באמת לצאת. הדבר החשוב הוא שלפעמים זה רק הטון דיבור שאנחנו משתמשים, שאנחנו מדברים, כי 93% מהתקשורת בעצם קשורה לשפת גוף ולטון דיבור, נכון. ולפעמים שאנחנו מדברים שמשהו, אנחנו חוששים או משהו לא מתאים לנו, ואנחנו מדברים בטון שהוא קצת לא נעים, נכון. אז הילד חווה את זה, אז לשים לב, באמת לשים לב ולדייק את הטון שלנו, את השפת גוף, ולדעת גם לומר לילד, כרגע זה קצת הפחיד אותי, או קצת לא ידעתי מה לעשות וקצת נבלתי, אז דיברתי בטון הזה, באמת לדבר את זה. אני מאוד מסכימה לשקף את כל הדברים האלה, אני מאוד מאוד מסכימה, וגם לתת לזה מקום. כאילו, הרבה אומרים, אני לא רוצה לבכות מול הילד. אתה יכול לבכות מול הילד, הוא יבין שזה בסדר לבכות. כשבעלי ב7 לאוקטובר כבר ירד לדרום, הוא היה שם איזה 3 חודשים, כבר ב7 הוא ירד לדרום, לאגם היה מאוד קשה, ואז בלילה השני או השלישי, היא בכתה, וגם אני בכיתי. ואמרתי לאחרי זה באמת, היא לא יודעת שיש מלחמה כמובן, אני לא זה, אבל אמרתי לה, זה באמת, זה קצת מעציב את אמא שאבא לא כאן. זה בסדר לבכות, ולהוציא את זה. הלגיטימציה הזו להרגיש כל רגש. לגמרי. כי הרבה פעמים שאנחנו מכבים רגשות כמו עצב או כעס, אז אנחנו מכבים את כל הרגשות. נכון, ואז זה גם מכבה את הלגיטימציה של הילדים להרגיש. ואז מגיעים לגיל התבגרות, אני לא מבין למה הוא לא מספר לי. ראיתי מישהי במועדון שמלווה את העסק שלי, שהיא מדריכת הורים וגם לילדים. והיא אמרה, אני לא חושבת שאפשר לעשות את זה בנפרד. כי אתה חייב לדבר עם הילד, יש ילד בן 4. אוקיי, פה הגישה מעניינת, לא יודעת מעניין איך עושים את זה, אבל אני לא יודעת איך את עושה את זה, אני לא מדברת עם הילד, אני מדברת בדרך כלל עם ההורים. אני מלווה את ההורים. בדיוק, כי כשההורים משנה את ההתנהגות. שם השינויים הכי גדולים קורים. נכון, אני מסכימה לו. אני פחות מאמינה באפקטיביות של טיפול לילדים שהם מתחת לגיל 6. אני חושבת שברגע שההורים עושים שינוי, זה בעצם הדבר הכי משמעותי. אני מסכימה ממש. והרבה פעמים, אני רואה שהרבה פעמים להורים יותר קל לשלוח את הילד לטיפול, מאשר לשלוח את עצמם לטיפול. מאשר לטפל בעצמם. וכמה אומץ נדרש מהורים שמצליחים להסתכל על עצמם בלבן של העיניים ולומר, פה אני צריך לעשות שינוי, פה אני צריך לבחור אחרת, פה אני צריך לעשות אחרת. זה ממש ממש לא פשוט, זה באמת מצריך הרבה אומץ והרבה כוחות. אני ממש מסכימה, ואני תמיד אומרת את זה להורים. עצם זה שאתם פה, כבר עשיתם משהו, כבר. עצם זה שאתם מודעים, בדיוק. זה להיות מודע ולומר, אני רוצה משהו אחר, מגיע לי משהו אחר. בעצם זה שהורה מגיע לקליניקה, הוא בעצם כבר בוחר במשהו אחר. נכון, וזה באמת הכוח לבחור. וזה הכוח לבחור. אני ממש מסכימה. בגלל שהקריירה שלי זה משהו שאני כל כך אוהבת. כי לפני זה עבדתי בביטוח, או סבלתי את זה, ולא הצלחתי לשלב את זה עם הורות. כי אמרתי, מה, אני אעזוב את הבנות שלי בשביל הדבר הדבילי הזה, כאילו, מה? אבל כשהקריירה שלי זה משהו שאני מאמינה בו ואני אוהבת אותו, וזה גם השליחות שלי, אני מרגישה מאוד בנוח להגיד לבנות, כרגע אמא צריכה ללכת לסדנה, להרצאה, אני טסתי ללונדון לסדנה של טוני רובינס. אמא צריכה לטוס לסדנה, כי אמא רוצה להיות בן אדם. והם רואים ממש מודל של אמא שמגשימה את עצמה, ועובדת במה שהיא אוהבת. אבל זה לעבוד במה שאת אוהבת, ובאמת כשאני הבנתי, ואני גם מדברת את זה בבית, זה משהו שהרבה אמהות מתכווץ להם הלב שהן שומעות את המשפט הזה. כשאני הבנתי שאני צריכה לשים את עצמי במקום הראשון,
לפני הבנות שלי, ולפני בעלי, ולפני הבית שלי. כי כשאני ממלאה את עצמי בדברים שלא קשורים למשפחה שלי, כשאני עושה את הדברים שעושים לי טוב, יש לי יותר ממה לתת. אני פשוט אימא יותר טובה, כי יש לי יותר מאיפה לתת. שאת מתאינה את עצמך, זה כמו הטלפון שצריך התנה, שאנחנו חייבים להתאים את עצמנו ולמלא את עצמנו. מסכימה, מאוד. אני כל כך מסכימה עם זה. ומה עזר לך לבחור בין עבודה שפחות עבדת בביטוח? מה אפשר לך, מה הדבר שגרם לך לעשות שינוי? וואי, האמת, זאת הסדנה של טוני רובינס, בטח את מכירת מה NLP, טוני רובינס. אז זאת הסדנה שלו. לפני זה הלכתי לאלכס דניאל, אני עכשיו אצלו גם עוד פעם, בסדנה נוספת, אני מאוד מתחברת אליו. ואצל טוני רובינס זה היה שינוי משמעותי, אני פתחתי את העסק שלי. ומה היה הרגע שאמר לך, די, נמאס לי מהעבודה המשמימה הזו בביטוח? הוא עשה איזשהו תרגיל, עבדתי שם 10 שנים ב-AIG, 10 שנים. אוקיי. וזה היה כל כך נוח, כי כבר עברתי לצפון ונתנו לי לעבוד מהבית, וכאילו, והרווחתי כלום ושום דבר, 5,500-6,000 שקל. והוא עשה איזשהו תרגיל של אמונות מגבילות. ובתרגיל הזה הוא גורם לך לדמיין, זה איזושהי עבודה מעמיקה, דברים שמגבילים אותך, והוא גורם לך לדמיין 5 ו10 ו20 שנים קדימה את בטוח את מכירה את זה. איך זה ייראה? אם אני ממשיך בדפוס הזה, איך החיים שלי ייראו? בדיוק, איך זה ייראה, בדיוק. ו12,000 איש בעולם, וכולם בוכים, וכולם צורכים, וזה, יש לי צמרמורת איך לדבר על זה. ואז הוא יצא בקול שלו, והוא אמר, רק אתם יכולים להחליט בשביל עצמכם וכזה, ואמרתי, אין סיכוי בעולם שאני נשארת בעבודה הזאת, אין סיכוי, כי אין מצב, כי פתחתי את העסק שלי עוד לפני, אבל לא היה לי אומץ לעזוב את ה-AG ולעבוד רק בעסק שלי, כי אבא שלי היה עצמאי, וזה מאוד קשה. הכסף לא גדל על העצים, וצריך לעבוד ולרדוף אחר כסף. ומי שיש לו כסף, זה רק מי שדפק אנשים וכזה וכזה. כמה אמונות לא טובות יש לנו על כסף. וואי, מלא, בדיוק כבר לזה אמא שלי לפני יומיים. כסף יש למי שדפק אנשים, רעיון לעוד סרטון. מה? מלא סרטונים על הדבר הזה יש. מלא סרטונים. לא סרטון שלי. כל העשירים, כן. כל העשירים רמאים, כל העשירים שקרנים. מלא זה אמא שלי, הנה, דיברתי איתה לפני יומיים. כן, אבל היה להם מזל. לא היה להם מזל, הם פשוט הקריבו ושילמו את המחיר. הם ניסו ועבדו וניסו שוב ובחרו שוב ועשו אחרת. בדיוק. אז אצל טוני היה שינוי באמת משמעותי, אי אפשר לחזור אחורה אחרי דבר כזה, זה כולה 4 ימים, זה מטורף. אי אפשר לחזור אחורה. ואז אמרתי לעצמי, אין, אני לא נשארת ב-AIG. וכשחזרתי התפטרתי, ממש יומיים אחרי חזרתי בחמישי, בראשון התפטרתי. והמנהלת שלי, שאנחנו מכירות 10 שנים, הייתה בת חתונה שלי, אנחנו היינו חברות מאוד טובות, היא אמרה לי, כן, אני אתן לך מה שתרצי, רק תגידי שאת נשארת. אמרתי לה, גם אם אני המנכ"לית של AIG, אין פה שום תפקיד שאני רוצה. אני לא רוצה להיות שום תפקיד, גם אם תציעי לי 100,000 שקל בחודש, להיות המנכ"לית של החברה, אני לא רוצה. ועזבתי. ואז הלכתי למועדון היזמים, שמלווים עד עכשיו את העסק שלי. גם את זה, לא עשיתי את זה לבד, פתאום התחלתי להוציא מלא כסף על עצמי. הלכת לבקש עזרה, גם ביקשת עזרה. בטח. ביקשת עזרה. מה האתגרים שלך ככה כבעלת עסק עצמאית? כרגע אני מגייסת מדריכות הורים שעובדות איתי, אז האתגר הוא לשחרר שליטה, לסמוך על מישהו אחר עם הדבר הזה שאני עצרתי, אבל אני אומרת לעצמי שאני לא יודעת הכל, אני באמת מאמינה בזה גם, ואני גם אומרת את זה להורים שאני סוגרת להם תהליכים עם המדריכות שלי. אתם מקבלים את השליטה שלי, עם המדריכות שלי, שכל אחת היא עולם ומלואו. כאילו, יש להם תואר שני בהתפתחות הילד, וכמובן שכולם מדריכות הורים. אתם מקבלים, זה ווין ווין. ואני אומרת את זה לעצמי, חשוב לי מאוד להאמין בזה, כדי שאני אצליח לשחרר את האחיזה, ולעשות דברים יותר גדולים, שזה סדנאות, שזה כנסים, שזה דברים, כמו הדברים שלי שינו את החיים. בוודאי שהדחת הורים 1 על 1 משנה את החיים, אבל אני רוצה, איך שאני רואה את עצמי, בדיוק, השפעה יותר גדולה. והאתגר כרגע הוא לשחרר שליטה. זה כרגע האתגר. כמה עבודה יש לנו, היא לא נגמרת. וואי, לא נגמרת. עבודה של התפתחות אישית לא נגמרת. לא. מה לדעתך ככה לסיכום, הסוד להורות טובה? הסוד להורות טובה זה להיות בטוב עם עצמך ולהיות בזוגיות טובה. אני באמת חושבת שיש 1,000,001 כלים, וכל אחד ומה שעובד לו. אבל גם אם אין לך שום כלי, אני בטוחה שתסכים איתי, נניח שכשאנחנו רגועים, אנחנו מצליחים לנהל סיטואציה בצורה יותר טובה. גם אם אני לא אומרת את המילה המדויקת, ואתה אומרת בצודקת, מילה זה 7%, אז זה כלום. אבל אם אני בצורה, בשפת גוף, מכילה ומקבלת, וכמובן גם אסרטיבית ועומדת על השאלה, כי אנחנו לא מחלה כל היום, ילדים צריכים מנהיגים ובעלי סמכות, ויחד עם זאת, מכילים את הקושי ואת האתגרים.
זה לגמרי בא ביחד. אם אני בטוב, ואני עושה דברים שעושים לי טוב, ושמעשירים אותי ושעושים לי כיף, ואני בזוגיות טובה, ואני באינטראקציה טובה עם בעלי, הבית שלי יהיה מקום יותר טוב. זה פחות משנה הסמנטיקה המדויקת של כל דבר שאני אגיד. אני מאוד מתחברת למה שאת אומרת, אני רוצה להוסיף עוד דבר, שגם אני חושבת שהדבר החשוב ביותר זה להחזיק כל הזמן בראש, שהתפקיד שלנו הוא להכין את הילד לחיים. חד משמעית. כי הרבה פעמים אני רואה כל כך הרבה את המקרים של ההורים שמגוננים מדי ועושים במקום ולא מאפשרים לילד לעשות, אז אני ממש מתחברת למה שאת אומרת, יחד עם ההבנה שבאמת באמת התפקיד הכי חשוב, להכין את הילד לחיים ולהאמין ביכולת שלו להתמודד ולעשות בעצמו. אני אגיד לך משפט אחרון, כי אני מאוד מאוד מתחברת למה שאמרת. לסתיו, לקטנה שלי, אני לא יודעת אם את יודעת, אבל יש לה שתל שבלול באוזן שמאל. בימין היא שומעת ובשמאל היא עברה ניתוח ויש לה שתל. ואנחנו גרים במושב שכאילו כולם כזה מכירים את זה וזה מוכר, ואני לא מתעסקת בזה יותר מדי, זה לא... יש משהו בזה שאת מקבלת את הלקות שעוזר לסתיו גם לקבל את הלקות שלה. לגמרי. עכשיו, בקטע של העצמאות היינו בגינה, ולפעמים כששואלים אותה, המבוגרים חוששים לשאול, כי לא נעים, כי כזה, ולפעמים כששואלים אותה מה יש לך, או ששואלים אותי מה יש לה, אני מסבירה, יש לה מכשיר, זה עוזר לה לשמוע, בלה בלה בלה. וגם לא רואים את זה עליה, כי היא מדברת, והיא כזה, והיא ילדה באמת קסם, ילדה שהיא קסם. וזה ילדה אחת באה ושאלה אותה, מה יש לך פה? ואני עמדתי קצת רחוק ממנה. התקרבתי להגיד, היא לא שאלה אותי, היא שאלה את סתיו. והתקרבתי להגיד ואמרתי לעצמי, רגע, סתמי, תני לה ילדה, תראי מה היא אומרת. ואז היא אמרה, מה זה פה? אז היא אמרה לה, כן, היא אמרה, זה המכשיר הוא שלי. ואז היא אמרה, מה יש לך מכשיר? היא טיפה יותר גדולה ממנה הייתה. ואז היא אמרה, זה עוזר לי לשמוע. ובזה הסתיימה השיחה, וזה היה כאילו, זה היה מדהים בעיניי, איך שיכולתי לקחת ממנה את הדבר הזה, ובזה שעצרתי את עצמי, נתתי לה... כמה יכולת יש לנו לבחור בכל רגע נתון. ממש, ממש, וזאת עבודה. זה ממש עבודה. אבל זה גם שווה את זה. לגמרי. חן, אני רוצה להגיד לך ממש ממש תודה. בכיף. שהיית איתנו, שהגעת, גם לי. ואני רוצה להודות לכל מי שהקשיב. כוח לבחור, ותזכרו שיש לנו את הכוח לבחור בכל רגע נתון, ומוזמנים להקשיב גם לפרקים הבאים.